שלום, אני יוני, והיום אני אסביר לכם איך להוריד שירים מהיוטיוב בחינם. אוקיי, קודם כל יש לנו כזה כמו אתר באינטרנט של יוטיוב. הוא נראה, רגע, נראה ככה. עכשיו אני אסביר לכם איך אנחנו מורידים לו. פה אנחנו רואים כזה כמו לשונית. פה אנחנו בעצם מכניסים את הקישור של השיר. בואו אני אראה לכם איך אני מוריד שיר. יש פה, יש ביוטיוב שיר שאני ממש ממש אוהב, קוראים לו My Life, משהו כזה, 50 קנט כזה, My Life. שנייה, אני חושב שרובכם מכירים את השיר הזה. זה. בואו תשמעו אותו. טוב, עכשיו בואו, אנחנו רואים פה, יש קישור למעלה, כל סרטון יש קישור, אז אנחנו נעשה פשוט העתק הדבק, נלך לאתר ונדביק פה את הקישור. עכשיו נלחץ פה, עכשיו זה מחפש את הווידאו, הנה מצא לנו. עכשיו נלחץ פה בצד דאולונד. הנה. אוקיי. והוריד לי את השיר על המחשב. בואו נראה אם זה עובד. עובד. אנחנו יכולים ככה גם לעשות עוד שירים. עכשיו אנחנו פשוט רק צריכים לחכות פה. זהו. והורדנו את השיר הזה. נשים לכם קישור גם לאתר של היוטיוב, כדי שתוכלו ישר להיכנס מהסרטון הזה לאתר. טוב, אז אני מקווה שתצליחו ותעברו את הסרטון הלאה. תודה.